future. What? ערב טוב, תודה רבה שהגעתם. אנחנו נבקש מכם את מכשירי הטלפון, ואנחנו נבקש מכם לנתון. אם אפשר לכבות את מכשירי הטלפון וליהנות מההופעה הזאת. אבא שלי מת, ואני חשבתי שהוא אלמותי. גיבור מלחמה, פרטיזן. ועכשיו מה שנשאר ממנו זאת הקופסה הזאת שלו, עם אותות הגבורה, מכתבים, תמונות ישנות.
כשהיית בחיים, ימינה, לא כתבתי לך מכתבים. עכשיו אני יכול להצטדק שלאחת כמוך הייתי צריך לכתוב אחרת מלכל ידידיי, ולא ידעתי איך. או, והדבר הזה אמין יותר ומתקרב יותר לאמת, שכתובתך לא הייתה לי. ידעתי אל מי, אבל לא ידעתי לאן לכתוב לך. שמעתי שאת בקרקוב, סופר שנכנסת למנזר. נעשית נזירה. עכשיו אני יודע את כתובתך. במקום בו נפגשים כל בני אנוש, בפגישתם האחרונה. תשוקה תקפה אותי, ערגה מענה לספר לך דווקא עכשיו מה שאת כבר יודעת. מלאך טוב יהיה הדבר, ויביא לך את המכתב לפי הכתובת של העולם הבא. הדבר היה באפריל 1943. זרם השלג הנמס לא יכול לשנות את כיוונו ונמשך מהרי פונר להגיא, וכך לא יכול גם זרם האנשים לשנות כיוונו וניסה בכוחו של חוק הטבע למטה למטה אל העמק. לימיני נישאה צרנה בזרם, מתוך תרמיל הגב שלה התרוממו מעל ראשה הידיים המנמנמות הקטנות של התינוקת שנולדה לה לפני חודש. שערה היה שחור משחור עם ברק שחור כמאכלת מבהיקה בלילה. ליד מקבץ אורנים, בסמוך מאוד למלאך המוות החשמלי, הטילה צרנה בייאוש את תרמיל הגב על זרועותיה הרכות של ערימת שלג ששמש האביב הותירה בכוונה תחת ענפי העצים. שמעתי אותה לוחשת גוט פון מיין זיידן בשיץ מיין פייגה. אלוהי סבי, הגן על הגוזל שלי. של מלאך המוות החשמלי, אצייר ינינה בעת אחרת. כשניפגש זמננו יהיה הנצח. עכשיו קווים מספר, לא יותר. האש כבתה לפני שהתנפלה עליי. נשמתה של צרנה נפרדת משפתיה, נמשכה חמה טריה כחלב בין כבישי האוויר הכחולים.
קמתי על רגליי, שאפתי לתוכי את נשימתה, ואיני יודע כנפיו של מי צמחו עליי, והדפיקו אותי משם. ליד מקבץ האורנים, בזרועותיה הרכות של הרימת השלג, היה מונח עדיין תרמיל הגב של צרנה, ובתוכו התינוקת שלה שנולדה לה לפני חודש. לבשתי אותו כשריון לשנינו, ונעשה לי חם עד לרחמים. צעדתי בלי פחד בכביש חזרה העירה, השלג הנמס על הכביש היה מוטבע לאורכו לרוחבו בעקבות בני אדם, כולם בכיוון ההפוך. צעדתי. לאן? לתינוקת של צרנה שבתרמיל הגב. אל מי? שלוף, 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 דרבסטך פרייוק תות סיין שוף, דרפוטך פרלוס תות סיין Gelost in der Fremd Oifen sind. Wo's tut men sie's keiner nicht doch. Rischon. Ich wieg dich hascho, noch hascho. Hinnis, Haruel. האבא נטש את ילדו, הפקיר בניחר לבדו. ואז ימינה נזכרתי בך, וישמע אצלי לשמך. ראיתי פתאום את שנינו לפני שנים אחדות, כשאני מלווה אותך הביתה מהאוניברסיטה הוילנאית. כל הדרך שתקתי מרוב הנאה, לא רציתי לשסע את דברי העיתור שלך על סונטות קרים של מיצקביץ'. השווית אותן למוזיקה של שופן. כשבאנו אל ביתך, ריחפת אל הפסנתר. שסטושקה פבילונו וויאטר זלד ומושניה, צ'יכמי גפרשה מירוזי שניות הגודה, יק מז'נצה אושצ'נשטיו נרצ'ונה מודה, זבוצ'י ש... נדדיי הביאו אותי אלייך, אל תירתך הקטנה, על שפת ויליה הגבוהה. ישבת כאז ליד הפסנתר,
שיללתי מתוך תרמיל הגב את התינוקת המולפת של צרנה ושמתי אותה על חיקך. קראת את פניי והבנת הכל. שערך היה פזור ומצחך עטור היה בנזל של כסף עם אודם באמצע. נעלים חטאתי לך, אני או מישהו בתוכי. לפתע הקישה אותי מחשבה שחורה, מי יודע את עלולה להתחרט. נהמתי ינינה זכרי שם אמא של התינוקת היה צרנה וברחתי. כן, ברחתי כברוח הרוצח ממצפונו. מעבר לחלון כבר התנשפה חיה, יללה צרודה שלובה בצחוק אנושי התגלגלה מתוך זרבובה. הורדת את התריסים, נעלת על בריח את דלת האלון, רחצת והאכלת את התינוקת, קראת את תפילת הערבית ועם התינוקת אצל חזך שכבת לישון. החיה הייתה ערה כמוות, עיניה להטו פנימה דרך סדקי הדלת. היא קפצה על פני הגג, שרקה בערובה, והקרח הלילי הדק נשבר תחת כפותיה. לילדה של צרנה קראת בשם צרנה, ואת והעוזרת הנאמנה שלך סלומה שמתן אליה. אבל החיה לא משהו ממך, היא עקבה אחרייך לכל מקום, וכעבור חודש בדיוק היא פרצה לראשונה פנימה אל תוך טירתך הקטנה. היא נכנסה בנימוס, אלגנטית ומגונדרת כבובונת. שמי הנס אוברמן, אני רוצה שיהיה לי הכבוד להכיר אותך. הוא חלץ את הכפפות הלבנות, הקיש מגף אל מגף, כבש את ידך בתוך ידו, קד
והדביק את שפתיו הדקות אל אצבעותיי חרודות. העלמה ינינה שפינק, שמעתי שאת לבדך, ולהיות לבד בעת מלחמה הרי זה גם עצוב וגם מסוכן. אני מוכן לבדר אותך וגם להגן עלייך. יש ריבון עולם המגן עלינו. ובנוסף, אינני האלמה ינינה שפינק, אלא הגברת ינינה גלינסקה. נראה שמסרו לך מידע, לא נכון? אני כבר אם לילדונת בת חודשיים. שאת כבר אם, זאת הפתעה בשבילי. האם בעלך בבית? לא. אתם, הגרמנים, לקחתם אותו ממני. שמעתי שהוא אי שם במחנה. האם ידוע לך מה חטאו של בעלך? חטאו היחיד. שהוא היה ונשאר פטריוט פולני. דבר כזה עלול היה לקרות. זו שעת מלחמה. אני אשתדל למצוא אותו ולשחררו מן המחנה. ובאותו לילה לא חלמת מעולם, לא בשינה ולא בהקץ. הנס אוברמן קפץ מתוך הפסנתר כי הולך על ארבע, והתקרב אל מיטתך. כפותיו היו נתונות בכפפות לבנות. הוא היה שעיר כמו דוב, ועל ראשו החייתי כובע קציר. גולגול את הכסף. הוא הושיט אלייך כפה והגיש זר שושנים אדומות כהות. זה בשבילך, ינינה, להולדת ביתך הקטנה. הבאתי גם מתנה לילדונת. האוכל לדעת את שמה? צרנה, שם יפה, צרנה. האם הוא ניתן אצילה שלי לזכר מישהו ממשפחתך? לזכר הסבתא שלך. אבל שמה היה ידויגה, נראה שתאית. לא? לא תהית? לאדם יש לו שתי סבות. מעניין. אבקש מן הכומר לנער את האבק בארכיון. כשהתעוררת, ישבה על מיטתך סלומיה, היא שמה קרח על מצחך והצטלמה. הנס אוברמן נכנס בהקיץ. שתיים מכפותיו השאיר מאחורי הדלת. עכשיו לא היה במדים ולא במגפיים השחורים, אלא בחליפה האזרחית אפורה. סלחי לי, גברת ינינה האצילה, שנכנסתי ללא הזמנה. הבאתי סוכריות לביתך הקטנה, צרנה. מנין לך שם, ילדתי?
לא אמרתי לך מה שמך. ינין, את חושבת שאינני אדם, אה? אני אדם. אדם. כולנו הרוגים מאותו חומר ממנו הרוגים החלומות, אמר שייקספיר. אז נודע לי בחלום שביתך הקטנה שמה צרנה. אני צוחק, ינין. הילדים בחוץ הם שסיפרו לי. והנס אוברמן שוב התנצל, שם על השקית, שם על הפסנתר את שקית הסוכריות. והנס אוברמן שוב התנצל, השאיר על הפסנתר את שקית הסוכריות, ומהר לצאת. הסתובב בחשאי, בחוץ ובתוך הדירה הקטנה. ולגרש צל קשה יותר מלגרש יצור חי. הנס אוברמן עם כלב זאב ובמדי הקצין. כתמים ורודים כתביעות, כתמים ורודים כתביעות אצבעות הסתמנו תחת לפודרה על פניו. כלב הזאב שלו על קולר הניקל היה מנומס וממושמע. את ראשו החזיק מורם אל אדוניו, מוכן לנגן קונצ'רטו סולו ברגע שייתן לו המנצח הנס אוברמן את האות הראשון. חסמת בפני הקצין את צעדו הבא. איך מעז איש צבא גאה להיכנס אל תינוקת עם כלב זאב. ינינה, הכלב לא יעשה כלום אם לא יקבל פקודה ממני. לקחתי אותו היום במטרה אחת ויחידה שישמור עליי עצמי. מפני מי על הכלב לשמור עליך? יש היה. לא נראה. את יודעת, ינינה, אני מסתכל בילדתך. מוזר מאוד, אין שום דמיון להם. אתה צודק. צרנה היא העתק מדויק של אבא שלה. חיפשו בכל המחנות. אבא שלה איננו שם.
אולי לא היה האב פולני? לא פולני? אתה צודק, בעלי כושי. ואני מודה לך, הנס אוברמן, על הבשורה. הידד, סטשק יקירי, ברחת. העלמה, ינינה שפינק. בואי נפסיק את המשחק. חקרו היטב, אין שום סטשק. צרנה היא יהודיה. ינינה, אני יודע שאת קתולית אדוקה. שלוש פעמים בשבוע את הולכת לכנסייה. הנה, תלוי מעל מדתך ישו הצלוב. אם תכרעי בפניו, תצטלבי ותשבעי שצרנה איננה יהודיה, יאמין לך. קראת על הברכיים, הצטלבת ונשבעת. דבר שלא היה עולה על דעתך. הנס אוברמן, הקצין במגפיים השחורים, פרץ בבכי. החיה הזילה דמעות אנוש. הוא שלף אקדח קטן וירה שלושה כדורים בכלב הזאב שלו. אחר כך נפל הנס אוברמן לרגלייך, נשק אותן וחבט ראשו ברצפה. כשהתרומם היו פניו פני סיד. ינינה, עוד היום עלייך להימלט מכאן, את וצרנה ועוזרת. אבוא בערב במכונית ויקח אתכם מכאן. אני מודה לך, ינינה, על שהפכת אותי שוב לאדם. סאצ'י, מבסיס הפרטיזנים שלי, כמאה קילומטר משם. מתחת לחולצה הבאתי למפקד דלאוסוף ידיעה חשובה, כתובה על פס של בד. התייצבתי ומסרתי לו את המכתב. תגיד, את לשון הגרמנים אתה יודע? שאל פתאום המפקד. ככה. אפשר לומר שכן. תשמע, תפסנו ביער ציפור חשובה, קצין גרמני. מחבל? מרגל? קשה לדעת, אבל הוא מסתיר משהו.
הוא התחפש לפרטיזן ואפילו נלחם בגבורה, וכאן איש לא מבין את לשון הגרמנים. השליש הביא את השבוי. בשעת החקירה סיפר לי הקצין ששמו הוא הנס אוברמן, נולד בקלן. אמת נכון שרצח אנשים חפים מפשע. ביוני 1943 ערק מיחידתו הצבאית, וכאן ביער גוסאצ'י רצה לחפר על חטאיו. כאן קבור הכלב ששסע המפקד את החקירה, תשאל אותו, את הקצין האמיץ, את הנס אוברמן, למה הוא ברח מהיחידה? למה בגד במולדת שלו? כשתרגמתי לקצין את השאלה, נצטמרר כמו קפיץ משוחרר. הרשו לי לקחת אימי את הסוד אל הקבר.
Thank you.